חבורת מצוק הצינים נפרסת על פני שטח מדברי נרחב, סביב פיתולה וקניוניו של נחל צין, הנשפח אל בקע הערבה. זהו חבל ארץ פראי ובלתי פגוע, ובו קירות צלע נישאים, המסתירים ביניהם קניונים עמוקים, מעיינות, צמחים ובעלי חיים. האקלים המדברי הקיצוני, חום ביום וקור בלילה, הגשמים המעטיים ושיטפונות החורף בנחלים, עיצבו במשך שנים ארוכות את פני הנוף המרשימים. השיטפונות המתרחשים מדי חורף חורצים ומשנים את פני השטח. סלעי הקרטון והחבר הרך מפוסלים בכוח המים ויוצרים מדרונות וגבעות רכות. סלעי הגיר, קשים ועמידים יותר, יוצרים מצוקי סלע ומערות. שכבות הסלע מגלות לנו כי בעבר היה כל האזור מכוסה בים קדמון. הים נסוג והותיר את הנוף המדברי לכוחות המעצבים של האקלים. בסדקי סלע ובערוצי נחלים מוצאים צמחי המדבר את המים הדרושים לקיומם. כל אחד מהם פיתח דרכים מרתקות לקיום בשטח הצחיח. החלמוניות פורחות כבר בסוף הקיץ, לפני בו הגשמים, ומקדימות את כל פרחי החורף. צמחים אחרים מחכים לעונת הגשם הקצרה, פורחים ומשלימים במהירות מעגל חיים שלם, לפני הקיץ הקשה. רק סביב המעיינות אין בהלה למים. כאן הם מצויים בשפע כל השנה, ומאפשרים חיים לצמחייה עשירה שאינה מושפעת מהיובש סביב. המים הם מקור החיים במדבר. גבים של מי גשם, שיטפון חולף ובריכות מי מעיין מאפשרים קיום לרבבות בעלי חיים. במצוקים בקרבת המעיינות מוצאים להם בית עדרי יעלים, ונקישות קרניהם מהדהדות בקניונים בכל סתיו, כאשר הזכרים נאבקים על מעמדם בעדר. הצבעים העדינים מעדיפים את מרחביו הפתוחים של נחל צין, ממהרים לנוס מכל סכנה. המדבר רוכש חיים, אך לא את כולם נוכל לפגוש. על מציאותם של אחדים כמו הנמר והצבוע, אנחנו יודעים בעיקר מעקבות וסימנים. מחרסמים קטנים מוצאים מסתור בין הצמחים ובסדקי הסלע, מנסים לחמוק מנחש רעב. המחרסם והנחש כאחד משתדלים להסתתר מעיניהם אחדות של הדורסים, דיירי המדבר המקננים במצוקים, ומעיניהם של עופות נודדים שחולפים כאן בסתיו ובאביב. הנשרים חיים כאן בקביעות. הם קיננו בעבר ברבים ממצוקי האזור, אבל היום מספרם הולך ופוחת. הרעלות והפרעות באזורי הכינון הביאו אותם אל סף הכחדה. רשות הטבע והגנים מפעילה בשמורת מצוק הצינים תחנת האכלה, כדי להושש את אוכלוסיית הנשרים. בתחנה מונחים פגרים דרך קבע, ונשרים, רחמים ודורסים נוספים, כמו עיתים במהלך הנדידה, נהנים מארוחות שני. זאבים ושואלים ניזונים אף הם מהפגרים. כל אחד מהם מגיע לקחת את חלקו. תוספת המזון מסייעת להם ולנשרים בגידול הצאצאים. גם שפע של ציפורים קטנות חיות באזור. הן מלקטות זרעים, פירות מדבר וחרקים בין השיחים. עבורן כל שיח וכל ענף יבש הם עולם שלם. כל גזע עץ מתפורר נותן חיים להמוני יצורים זעירים, זוחלים וחרקים שמוצאים בתוכו מסתור. לכן יש להימנע מאיסוף עץ יבש למדורות. את כל עצי העסקה הדרושים נביא איתנו מהבית. צווח הצמחייה באזורי המעיינות הופך דליק בימי החום. הדלקת אש בשמורות וסמוך לריכוזי הצומח היא מסוכנת ביותר. במצוק הסלע מעל עין עובדת, חצובות מערות של נזירים קדמונים שבחרו לחיות בדממת המדבר. על הרכס מעל הנחל העדיפו אחרים לחיות בנוחות בעיר הנבטית עובדת. עיר בנויה אבן ובה כנסיות, רחובות מרוצפים ומבני ציבור. עיר שלמה ומרתקת שמספרת את סיפורן של תרבויות שנעלמו מהעולם לפני שנים. רצף ההתיישבות באזור לא נקטע מעולם. מימי קדם ועד היום,
בחרו אנשים לחיות באזור הנפלא הזה. הנבטים סוחרי הבשמים, הבדואים נוודי המדבר, אנשי מדרשת שדה בוקר והקיבוצים סביב. בן גוריון, שקרא להתיישבות ציונית בנגב, חי באחרית ימיו בשדה בוקר, ומורשתו שמורה במדרשה ובקיבוץ. פיתוח הנגב והמשיכה של הרפתקנים ומטיילים אל מרחביו הביאו אל נופי המדבר רבבות אנשים, הרבה מעבר לכושר נסיעתו של השטח. נוצר צורך בהגדרה ומיסוד של כמה מהאתרים הבולטים במקום, כדי לשמרם. שבילי הטיול סומנו כדי להקל על המבקרים להתמצא במרחב, וכדי להגן על הצמחייה ועל חיות הבר שזקוקות לאזורים בלתי פגועים כדי להתקיים בשלווה. בשל מיעוט הגשמים, השינויים כאן איטיים מאוד. הקוליס, אותם חריצים שמשאירים אחריהם גלגלי המכוניות, פוגעים קשה בפני הנוף ובקליפת הקרקע. הם עלולים לעטות את המים המעטים מנתיב הזרימה הטבעי שלהם, ולהותיר את צמחי הערוץ צמאים ויבשים. כל עקבת צמיג תישאר בשטח שנים ארוכות. המדבר אינו משתקם במהירות. אנחנו נדרשים לנסוע וללכת בשבילים המסומנים בלבד, לקחת איתנו את הפסולת ולא להשאיר שום סימן. כדי לא לפגוע באיזון המדברי העדין, נאסרה כניסת חיות בית לשמורות, והנסיעה והטיול אחרי שקיעת השמש אסורים. חניוני לילה מסודרים נבנו עבורנו על ידי רשות הטבע והגנים, בהם הלינה מותרת. את הלילה בשמורה אנחנו משאירים לחיות הבר. בחסות החשיכה יוצאים ממחבואם בעלי חיים רבים, שיעלמו שוב עם זריחת השמש, שאנחנו נשקים לטיול. כל אחד ושעות הפעילות שלו. פקחי רשות הטבע והגנים נמצאים במקום במשך היום כולו, כדי לסייע לנו בהסברה, לתחזק את התחנות בשטח ולאכוף את חוקי ההגנה על השמורה. עם הקפדה על הנחיות הפקחים, אתם מוזמנים לגלות את עין עקב ועין זיק. לבקר בגן הלאומי עובדת, לחסות בצל הצפצפות בקניון, או להלך במרחבי בקעת צין. מארג החיים המדברי הוא רגיש ופגיע. הסלעים, המעיינות, הצמחים, בעלי החיים והאדם, כולם קשורים ותלויים אלו באלו. בידינו היכולת להשתלב במארג בעדינות ובהבנה, ולשמור על המדבר נקי ובלתי פגוע. במבואת מצוק הצינים נוכל לקבל את כל המידע הנחוץ לקראת היציאה לטיול. אז נזכור את חוקי האהבה למדבר, למען ערכי הטבע, למעננו ולמען הדורות הבאים. נצטייד בהרבה מי שתייה ולדרך. את עצי העסקה נביא מהבית. לא נשאיר אשפה בשטח. ניסע ונלך רק בדרכים המסומנות. הלינה בחניוני הלילה בלבד. הנסיעה והטיול בלילה אסורים. כך נצליח לשמור על המדבר ונמשיך לטייל וליהנות בו עוד שנים ארוכות.